יום אחד תתעוררי ותביני שהיית 2 בצבא ולא תרמת כלום. לא טבעת חותם. אז הנה, ההזדמנות שלך לתת תרומה קטנה לצה"ל. מצוין. בא לי למות. רוצה שאני אסחוב לך את התיק? זה לא יעזור. כבד לי בנשמה. מה זה אומר עוברת לקריה? שלחת מכתבים. למי? לקב"ן, לאגף תשרשי, להיות חיילים במטכ"ל, האמת גם לרמטכ"ל. מה? נכון, זוהר, בסוף שלחנו לו. לרמטכ"ל? כן. כן, נראה לי שכן. אם את רוצה רומנטיקה, צריכה קודם להיפטר מבתולים. צור שאני יורה. רציניים פה בהבטחה, את יודעת איך קוראים לשלישות בבסיס הזה? שלישוק. איך תמיד קוראים לשלישות בכל בסיס? לא השלישות שלי, לא הגופתי! את אשכרה לא יודעת מה אנחנו עושות פה. זה לא שמישהו פה עושה כל כך הרבה. שברתי שיא עולם! יש חיפה, נו! מלא שמע ישראל. זה אנחנו הפקידות עשינו את הטעות. אני. עושה רושם שטעויות לא חוסר פה. אבל מי שנמצא שם זה הש"ג. אוקיי.